שלום לכם, ערב טוב. אחת הסוגיות עימן צריכים החקלאים להתמודד היא פינוי הפסולת שנשארת בשטח כמו גזם ושאריות פלסטיק. אלא שהפינוי הזה כרוך בהוצאות רבות וחקלאים רבים בוחרים פשוט לשרוף את הפסולת. זה כמובן מנוגד לחוק וגם גורם למטרדי עשן וריח. יניב גלעדי על התופעה שהפכה לשגרה במועצה האזורית אשכול בהיעדר פתרונות ראויים. זה חלקה של 10 דונם. שפינו אותה לכאן. מחפשים יום בשעה חביבי נוחה, מסתכלים ימינה או שמאלה, אין אף אחד, מדליקים ובורחים, ובזה זה נגמר. אני לא רוצה להתקרב שם, כי יש שם חקלאים שורפים. כבר תקופה ארוכה שתושבים בחבל אשכול סובלים מריח שריפות. רק שבמקרה הזה לא מדובר בהתלקחויות ספונטניות שקשורות אולי למזג האוויר, אלא דווקא בחקלאים מקומיים ששורפים פסולת חקלאית. זה אין מה לעשות עם זה. זה פסולת שאין איתם מה לעשות. אין, אתה רואה, זה גם קרשים וגם ניילונים בפנים. ואת כל זה שורפים ביחד? זה בדרך כלל מה שקורה, כן. זה הבעיה בעצם. כאן מגדלים בין השאר תפוחי אדמה, גזר וחיטה, ולמעשה האזור מהווה את אסם התבואה והמזון של מדינת ישראל. יותר מ-30,000 דונם של חממות לגידול עגבניות יש באזור, וכל אלה הם מייצרים לאחר הקטיף כמויות אדירות של גזם. אבל הפתרון לטיפול ופינוי יעיל שלו טרם נמצא. לפי החוקים שקיימים, הוא היה אמור תוך 24 שעות לפנות את זה מכאן, ובטח לא לשרוף, אלא להביא את זה לאתר. ושוב פעם, זה דוגמה חיה. גם איכות סביבה וגם משרד החקלאות מערימים קשיים על כל מיני פתרון שאנחנו מציעים. אנחנו צריכים בסופו של דבר פתרון קצה, לקחת את כל הגזם הזה ולהפיק ממנו אנרגיה לחברות שרוצות להפיק מזה את האנרגיה, וגם ניפטר גם מהגזם וגם למנוע את השריפות. משרד החקלאות הוא בסדר מבחינה זאת, הוא משתף פעולה, הוא אומר, חבר'ה, בואו תגידו לנו מה אתם רוצים, אנחנו נלך איתכם, נזרום איתכם, אנחנו מביאים את הבעייתיות. משרד הגנת הסביבה, שכביכול הוא צריך לטפל בנו, הוא בעצם לא מטפל, הוא בעצם לא נטפל, הוא אומר, אותנו זה לא מעניין, אסור לכם לשרוף, אסור לכם גם לחפור בור ולהטמין את זה, ואז שואלים, אוקיי, מה אתם מציעים? אנחנו לא יודעים. אנחנו לא נותנים פתרון, לא התפקיד שלנו לתת פתרון. ולמה החקלאים שורפים במקום לפנות? כי יותר זול לשלם קנס על שריפה לא חוקית מאשר לדאוג לצוות פועלים, מסעיות וטרקטורים שיפנו את ההשפעה למקום יהודי. וצריך להבין את סדר הגודל. דונם עגבניות אחד בלבד מייצר 12 מטר מעוקב של גזם. אם נמיר את זה לליטרים לצורך ההשוואה, גזם של 30,000 דונם עגבניות שווה ערך ל-240 מיליון בקבוקי ליטר וחצי. ולזה, אף אחד בממשלה לא מוצא פתרון יעיל. יש מספיק זבל לכולם, יש מספיק יזמים שרוצים לבוא. ברגע שיגמרו את הביורוקרטיה ואיכות סביבה תעמיד את התקציבים לעניין הזה ותאשר שחברות חשמל יקנו מהם את האנרגיה שהם מייצרים, אז אני מאמין שזה ייפטר. אני הייתי באיטליה, הייתי באוסטריה, ראיתי שמפיקים את האנרגיה מצמחים של תירס, ופה יפיקו את זה מצמחים של פלפל ועגבנייה. השרפות האלה יוצרות שתי בעיות. בעיה אחת זה עשן. פיח, כל האנשים שהם אסמטיים, כל האנשים שיש להם מחלות ריאה נושמים את זה. בתוך הגזם של העגבניות ישנם חומרי ההדברה. בתוך הגזם של העגבניות ישנם אביזרי פלסטיק קטנטנים, שזה קליפסים, שאליהם היה קשור החוט, חלקים מהחוטים וגם שריות ניילון. הכל ביחד נשרף. וצביקה דווקא חשב על פתרון מעניין. מכונות שמקצצות את הגזם בשיטה מיוחדת יעבדו בצורה יעילה ויחסכו לחקלאי עלויות רבות. בשיטה של צביקה, גזם שהיה ממלא 10 מסעיות יכול לאחר הקיצוץ המיוחד למלא מסעית אחת בלבד. הפרויקט הזה, בשביל להעמיד אותו על הרגליים, להכניס אותו הלכה למעשה לעבודה ממחר בבוקר, צריך להשקיע פה 2 מיליון שקל. אני חושב שהמדינה צריכה להיות מעורבת בשני תחומים. אחת, ולהעניק את אותו מענק בשביל שהעסק הזה יתחיל לעבוד. ודבר שני, היא צריכה לאכוף את החוקים שבעצם יצרה. בעצם קיימים חוקים שאסור לשרוף. לא אוכפים אותם משום שאין פתרון. יש פה אמביוולנטיות. תכירו. אחד, תושבים מתלוננים המון. מצד שני, כשאתה מגיע לשטח, הרי אתה לא יודע תמיד של מי השטח הספציפי שבו יש את השריפה. ואז אתה רואה שרוב השכנים ממלאים את פיהם מים. כלומר, פתאום הם לא מכירים, הם לא יודעים. קודם כל מתלוננים, ואחרי זה, טוב, לא נעים לי מהשכן שלי, אז אני מעדיף לא לדבר עליו. אומרים שלא כל יום פורים, אבל פה כמעט כל שבוע מרגיש כמו ל"ג בעומר. עד שמישהו שם למעלה לא יתעשת ויתחיל לעשות סדר בחייהם הגם ככה לא פשוטים של החקלאים, את המחיר כמובן ימשיכו לשלם לא רק התושבים, אלא גם הטבע.
משרד החקלאות אומר, חבר'ה, אני אעשה כל מה שתבקשו, תגידו מה אתם רוצים. משרד להגנת הסביבה בא ואומר, הנה, הקצבתי פה 20 מיליון שקל כדי לחפש פתרון. אבל אין איזה מישהו בא ושאומר, חבר'ה, בואו נרכז, נמקד את כל המשאבים שיש לנו ואת כל הידע שיש לנו, ונקבל החלטות. צריך פה לקבל החלטות. מישהו צריך לקבל החלטות. כן, אולי מהמשרד לחקלאות ופיתוח, פיתוח הכפר, נמסר בתגובה כי לאחרונה הגיעו מספר תלונות על מטרדי ריח ועשן כתוצאה משרפות במגזר החקלאי באזור הנגב. בכל הפרה של היתר יש לפנות למוקד האכיפה של המשרד, וזו תיבדק בשטח, כולל נקיטת אמצעים על פי הצורך. במשרד מבקשים לחדד כי שריפת גזם חקלאי מותרת אך ורק אם מדריך חקלאי יקבע כי קיים חשש שהגזם נושא בתוכו גורם מחלה או מזיקים. ההיתר אינו חד פעמי, מוגבל בשעות ולפסולת צמחית בלבד. הנה מהמשרד להגנת הסביבה נמסר כי הוא פועל בשיתוף משרד החקלאות לקידום פתרונות סביבתיים לגזם החקלאי, תוך הקצאת כאמור 20 מיליון שקלים לטובת פתרונות אמיתיים שיאפשרו להפוך את הגזם ממטרד למשאב. בכדי לקבל את המימון יש לעמוד בתנאי סף הדורשים, פתרון אמיתי לבעיה ולא רק שינוע הגזם לאתר הטמנה. כן, במדינה מתוקנת ריח הגזם החקלאי השרוף היה עולה רק מארובות המפעלים להפקת אנרגיה מפסולת אורגנית. גם דשן חקלאי טבעי או גז הם אופציות להפיכת זבל אורגני לזהב של ממש. בעניין הזה נמצא איתנו מיכאל ביורט, מנכ"ל משותף בחברת ניו הום. ערב טוב לך. ערב טוב. אז בעיית שריפת הגזם החקלאי, כמו שראינו בכתבה, היא תופעה פלילית לכל דבר בעניין, ובכל זאת עושים אותה כמעט על בסיס יומיומי, כי הכנס הוא מגוחך לעומת עלויות השינוע של הפסולת לאתר הטמנה. כנס של 630 שקלים. אני לא יודע אם זה מגוחך, אבל מה שהיה בזמנו, לפני 10-15 שנה שהחוק יצא, שהייתה המשטרה הירוקה, שעקב צמצום התקציב של המשרד להגנת הסביבה, הם כמעט נמחקו. היום ראינו פה מישהו שמפקח של המועצה, הם אלה שעושים את העבודה, ועושים אותה כפי שהם... אוקיי, בוא נתחיל מההתחלה. כמה עולה לחקלאי שמגדל עגבניות בחממה שלו, להעביר את הפסולת למקום החוקי והראוי לה? בואו ניקח טון במשהו כמו 350 שקל, כולל דמי הטמנה. וזה כמויות שהן על בסיס יומי, שבועי, חודשי, זאת אומרת בממוצע, כמה החקלאי הזה צריך לשלם בחודש, נניח? אחרי העונה, אז יש לך 4 חודשים גידול של נניח עגבניות, אז יש לך אחרי זה, את יכולה לשים את זה בחוץ, לייבש את זה כך שיוצא על החוט, אבל אם פה 12,000 קוב, מניח שזה 5-6 אלפים טון, זה 150,000 שקל הוצאות, זה הרבה. לעומת קצת חומר בעירה והדלקת גפרור, שריפת הגזם בחינם. אז למה שהחקלאים או אנשים שצריכים לפנות את הפסולת הזו יתאמצו? אז יש את הקול קורא או נוהל עבודה שדיברתם עליו בכתבה, שבעצם 20 מיליון שקל באים מהחקלאות ו-20 מיליון שקל מאיכות הסביבה, או הגנת הסביבה, שה-20 מיליון של הגנת הסביבה לא נכנסו, כי רק עכשיו דיברנו, יש הסכמה על התקציב. כלומר, כל הסיפור הזה מתמהמה ולא יוצא לפועל, כי בירושלים לא מחליטים על התקציב. עכשיו, יש את הכסף, יש בקשות כבר מספטמבר השנה, שצריכים לקבל עיבוד. מה בעצם מחפשים במשרד להגנת הסביבה? שהחקלאים עצמם יביאו את הפתרון ויקבלו את התקציב? מה שאנחנו רואים זה בעצם אפשרות לשים רשת של פתרונות קצה בכל הארץ, שאנחנו באזור של חקלאות שמים אתר מיון של פלסטיק, של קרטונים, של פסולת עירונית. שזה בעצם מה שהחברה שלך עושה, היא מספקת נקודות אנחנו יודעים להתעסק, להביא פתרון קצה לפסולת האורגנית, מכל וכל, אם זה פסולת אורגנית מהבית, מופרדת במקור, אם זה פסדים, אם זה של עוף וצאן, אם זה פסולת אורגנית פרש בעלי חיים, כל דבר אפשר להפוך לקומפוסט. תוך 3 ימים, זה הפטנט שלנו, ולהפוך את הקומפוסט למשהו שהוא מטיב את הקרקע, ומחזיר בעצם את מה שהחקלאי מוציא ביבול שלו, בחזרה לאדמה, כך... שזה בעצם הדשן הכי טוב לתפוקה הבאה. כמה עולה להקים כל נקודת קצה כזאת? אם יש לנו 20 נקודות כאלה וכל אחת עולה 10 מיליון שקל, יש לנו 2 מיליארד שקל על כל הארץ, זה נראה לי פתרון הכי זול ששמעתי עליו. אז מדוע הפתרון הזה לא כבר עובד בכל הארץ? איפה זה תקוע? לקח לנו 5 שנים להגיע למצב
שיטת העבודה שלנו קיבלה אישור. זה היה עכשיו בשנה הזו, בשעה טובה, ועכשיו אנחנו מתחילים לפתח את הרעיון. אפשר לסיים את הרעיון הזה באופטימיות, לתת איזושהי תחזית קרובה. אנחנו שבוע וקצת אחרי חתימת הסכם האקלים בפריז, מדינת ישראל אמרה שהיא תעשה מאמצים כבירים כדי ליישר קו להגן על הסביבה, או בנושא איכות הסביבה. אפשר לתת איזושהי תחזית אופטימית, מתי זה יקרה? בקרוב. אני לא יודע. זה בעצם, השר מתחלף כל שנה, שנתיים. דיברנו עם עמיר פרץ, הוא היה בעד הפתרונות קצה המרושתים האלה. אני מקווה שגם אדון גבאי ימצא נכון לתמוך בזה. אבי גבאי, השר לאיכות הסביבה. מיכאל ביורט, מנכ"ל משותף בחברת ניו הום, תודה רבה לך על הדברים. אנחנו נשאר עם האופטימיות, אבל נמשיך לעקוב. תודה.